היי כולם, אני רחלי מגבעתיים, בת 55, בעלת תואר ראשון במדעי החברה והרוח, עובדת כעוזרת אישית לאיש עסקים בכיר, מאוד בכיר. בעברי עבדתי גם, הייתי מתווכת מספר שנים. בגדול אני מאוד מאוד טובה בכל תחומי האדמיניסטרציה למיניהם. כל מטלה, כל מטרה שניצבת, יודעת לכבוש אותה, יודעת ללכת אליה, כמובן שצריכה את עזרתכם, כי זה כל העם. מגיעה אליכם דרך הפייסבוק, שמחתי לשמוע על אנשים טובים באמצע הדרך, אנשים שאכפת להם. לי היה אכפת רק במקום הפרטי שלי, ומאוד מאוד שמחתי שיש אנשים נוספים שגם להם אכפת. נשמח אם נוכל לצעוד ביחד ולהגיע ל... השמיים הם הגבול, אני לא יודעת עד כמה אנחנו הקטנים מסוגלים, אבל אני מוכנה לתת יד ולעשות את כל הניסיונות האפשריים כדי שנוכל להצליח ולהגיע לתוצאות ולעזור לעצמנו, כי אף אחד לא יעזור לנו אם לא אנחנו.